שלום לכולם, אנחנו ממשיכים לדבר על תכנות דינמי. והיום אני רוצה להציג לכם חידה שמצד אחד היא לא כל כך פשוטה, כמו ששאלות שפתרנו עד עכשיו. מצד שני היא די מעניינת, ומצד שלישי מדי פעם פוגשים אותה בהרעיונות עבודה, ולא תמיד אנשים מצליחים לפתור את החידה. אז לפני שאנחנו נקרא את החידה וננסה לפתור אותה, אני אגיד לכם שאפשר לפתור אותה בלי תכנות דינמית. אבל כאשר פותרים אותה בעזרת תכנות דינמי, מבינים טוב מבנה של הפתרון וגם מבינים איך להכליל את החידה למקרה יותר מורכב. אז בכל מקרה שווה לדעת פתרון תכנות דינמי. אוקיי, אז בואו נקרא את החידה. ברשותנו שתי ביצים או שתי כדורים, ובניין בין 100 קומות. קומה 1, קומה מספר 2, עד קומה מספר 100. אנחנו יודעים שקיימת כזו קומה, אבל לא יודעים מה היא, שאם נזרוק מקומה הזו ביצה, היא יישבר. אם נזרוק ביצה מקומה מעליה, אז גם אז ביצה יישבר. אבל אם נזרוק ביצה קומה מאיזושהי קומה שנמצא מתחת, אז ביצה לא יישבר. אז יש כזו קומה שאחד ממנו הביצים מתחילים להישבר. מטרה שלנו לגלות את הקומה הזו, ותזכרו, יש לנו רק שתי ביצים. אם זרקתם ביצה, היא נשברה. זרקתם ביצה עוד פעם, היא נשברה, אין לנו עוד אפשרויות להמשיך. אז מטרה שלנו לגלות את הקומה שאחד ממנה הביצים מתחילים להישבר. ואינו הנחות. אם זרקנו ביצה והיא לא נשברה, אפשר להשתמש בה שוב, כמובן. אם ביצה נשברה, צריך לזרוק אותה, אי אפשר להשתמש בה שוב. התנהגות של הביצים, של שתי הביצים, אותה דבר. אם ביצה מסוימת נשברת בקומה X, גם ביצה שנייה נשברת מקומה X. אז ביצים הם אותו דבר. אם אנחנו נזרוק את הביצה מקומה שנמצא מעל הקומה שאחד ממנו ביצים נשברים, אז כמובן היא שבר. ואם אנחנו נזרוק ביצה מקומה שנמצא מתחת מקומה שאחד ממנו הביצים מתחילים להישבר, היא לא תישבר. אז מטרה שלנו לגלות את הקומה הזו שאחד ממנה הביצים מתחילים להישבר בעזרת מספר מינימלי של הטלות. במקרה הגרוע ביותר אנחנו לא יודעים מהי הקומה. אז אנחנו נרצה לגלות אותה בעזרת מספר מינימלי, מזערי, של הטלות. אז צריך לבנות תכסיס שיגיד לנו איך לזרוק ביצים, ולפי התוצאה של זריקה, איך להמשיך לזרוק ביצים, כך שנגלה את הקומה הזו בעזרת מספר מינימלי של הטלות. תחשבו על תכסיסים, ותחשבו, ונתן תכסיס, כמה זריקות צריך לעשות במקרה הגרוע ביותר. את המספר הזה אנחנו נרצה למזער. אז תכסיס ראשון, תכסיס ראשון, אסטרטגיה ראשונה, הוא תכסיס סופר פשוט ואולי הכי לא יעיל. ניקח את הבניין, ניקח את הביצים, נזרוק ביצה מקומה ראשונה, נגיד היא לא נשברה, נזרוק ביצה מקומה 2, נגיד היא לא נשברה, כך אנחנו נעלה קומה, כאשר ביצה נשברת פעם ראשונה, הנה מצאנו את הקומה. זה תכסיס נאיבי. כמה זריקות צריך לעשות במקרה הגרוע ביותר? במקרה הגרוע ביותר, אין לנו מזל, נעשה 100 הטלות. 100 זריקות. והשאלה שאנחנו תמיד שואלים, האם אפשר יותר טוב? האם אפשר פחות מ-100?
מה אתם אומרים? יפה. תכסיס מספר 2 יאפשר לנו לעשות 50 מטלות במקרה הגרוע ביותר. רואים אותו? ניקח את הבניין ונטיל את הביצה ראשונה מקומה 50. אם ביצה נשברה, זאת אומרת שצריך לחפש את הקומה כאן למטה. אז נותרה לנו רק ביצה אחת, כי ביצה שלנו נשברה. אז נותרה לנו ביצה אחת ו-49 קומות לבדוק. ואז נעשה כאן, נטיל את הביצה קומה-קומה, עד שנגלה את הקומה שאכל ממנה הביצה נשברת. אז במקרה הזה נעשה 50, סך הכל 50 זריקות. יכול להיות מצב שכאשר נזרוק את הביצה מקומה 50, היא לא ישבר. אז אנחנו נחפש את הקומה כאן, וגם כאן נעשה חיפוש קומה-קומה. אז גם כאן נעשה עוד 49 זריקות, פלוס 1 זה 50. אז בקיצור, תכסיס 2, להתחיל מקומה אמצעית, במקרה הגרוע ביותר, ייתן לנו 50 מטלות. וואו, זה פי 2 יותר טוב מ-100. השאלה, האם אפשר יותר טוב? אפשר יותר טוב. למשל, תכסיס 3, יאפשר לנו, תחשבו עליו לבד, לעשות 20 מטלות, שזה עוד יותר טוב מתכסיס 2. מה שאנחנו נעשה בתכסיס 3, אנחנו נלך לפי צעדים של 10. אנחנו קודם נטיל את הביצה מקומה 10. אם היא תישבר, אז נעשה חיפוש כאן קומה-קומה. סך הכל 10 מטלות. אם ביצה לא יישבר, אנחנו נעשה הטלה הבאה מקומה 20. ואם ביצה יישבר, אנחנו נחפש כאן, ואם לא נשבר, אנחנו נעשה הטלה הבאה מקומה 30. וכך אנחנו נמשיך. קל לוודא שבתכסיס הזה מספר מרבי של הטלות הוא 20, שזה יותר טוב מ-50, ובוודאי יותר טוב מ-100. אבל השאלה, האם אפשר יותר טוב? והתשובה היא כן, וכאן בא לעזור לנו תכסיס 4. תכסיס 4 אנחנו נקבל אותו בעזרת תכנות דינמי. ותכסיס 4 ייתן לנו פתרון האופטימלי, שישתמש ב-14 הטלות במקרה הגרוע ביותר. ומה שחשוב לראות בפתרון הזה, שאתם תוכלו להכליל אותו לבניין כלשהו של קומות וגם לכמות כלשהי של ביצים. לא רק לשתי ביצים, גם ל3, ל4, ל10, ל-K. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נפתור את השאלה בעזרת תכנות דינמי. אז כמו שאתם זוכרים, אנחנו נצטרך קודם להגדיר פונקציית מטרה איטרטיבית. אז הכל מתחיל מהגדרה. נגדיר F n, k, כמספר מינימלי של הטלות או זריקות, מספר מינימלי של הטלות ביצה או זריקות ביצה, של זריקות, שצריך כדי לגלות את הקומה, לגלות את הקומה, הקומה הזו שאכל ממנה הביצים מתחילים להישבר, כאשר ברשותנו בניין בין n קומות ויש לנו k ביצים. זאת הפונקציה מטרה, חברים, וזה מפתח לפתרון. fnk, מספר מינימלי של הצריקות שצריך כדי לגלות את הקומה הזו, כאשר יש לנו בניין עם n קומות, ויש לנו בסך הכל k ביצים. מה התשובה הסופית לשאלה?
F, 100, 2. זאת תשובה סופית. יש לנו בניין בין 100 קומות ויש לנו שתי ביצים. בוא נחשוב על תנאי הצירה. תעזרו לי אתם, תנאי הצירה. מה זה F? נגיד N1. חברים, יש לנו N קומות ורק ביצה אחת. במקרה הגרוע ביותר, כמה מינימום אתה לא צריך? N, קומה קומה, יש לנו רק ביצה אחת, אין לנו פה תכסיסים. אין לנו פה מבחר תכסיסים. יש לנו רק תכסיס אחת. להטיל ביצה מקומה אחת, קומה שתיים, קומה שלוש, עד N. אז FN1 זה פשוט N. לא פחות ולא יותר. מה זה למשל F1K? זה 1. אם יש לנו רק קומה אחת, אז תכסיס הוא פשוט, נטיל את הביצה ונדע. אוקיי, זה תנאי הצירה. עכשיו, לפני שאנחנו נרשום נוסחה נסיגה כללית, אני אשאל אתכם מה אתם חושבים במקרה F, על FNK, כאשר K מאוד גדול. K גדול מלוגריף בינארי של N. מה זה? תשימו לב, זה לא מקרה שלנו, יש לנו רק שתי ביצים בשאלה. אבל אם K גדול מלוגריף 2 של N, מה זה FNK? יפה מאוד, זה לוגריף של N. במקרה שיש לנו מלא ביצים, התכסיס הכי טוב לחיפוש הוא חיפוש בינארי. אז אם יש לנו יותר מלוג N ביצים, חיפוש בינארי ייתן לנו פתרון, זה הפתרון. בתנאי ש-K גדול מלוג 2N. אבל לצערנו אנחנו לא במקרה הזה. אנחנו פותרים שאלה כאשר K הוא 2. לכן הפתרון היפה הזה פשוט לא עוזר לנו. יפה חברי. אז עכשיו הגיע הזמן סוף סוף לרשום נוסחה לחישוב FNK. במקרה שלנו זה FN2 בעצם. למה FN2? כי FN1 נתון, אז רק נותר לחשב FN2. אז בואו נרשום את הנוסחה. תסתכלו. יש לנו בניין בין, בין N קומות ושתי ביצים. מה אנחנו מחליטים בצד ראשון? בצד ראשון אנחנו מחליטים מאיזה קומה לזרוק ביצה. זה יכולה להיות קומה מספר 1. זה יכולה להיות קומה מספר 2 עד קומה מספר n. אז בואו נסמן קומה שממנה אנחנו נזרוק ב-J. אז אנחנו צריכים לבחור קומה J שממנה אנחנו נזרוק ביצה ראשונה. ב-J יכול להיות או 1, או 2, או 3 עד n. כל אחת מאופציות ייתן לנו מספר מסוים של זריקות שצריך כדי לגלות קומה. ומכל האופציות אנחנו ניקח זו שייתן לנו מינימום. כי אנחנו רוצים לגלות את הקומה בעזרת מספר מינימלי של הטלות. לכן אנחנו ניקח מינימום על כל J מ-1 עד N. J מסמן לנו קומה שממנה אנחנו נזרוק ביצה ראשונה. עכשיו תסתכלו. הנה קומה J. בואו נסמן אותה בצבע. זרקנו ממנה ביצה. ייתכן אחת מהשתיים. או שביצה יישבר, ואז אנחנו נשאר כאן עם ביצה אחת. או שביצה לא יישבר, ואז אנחנו נחפש כאן עם שתי ביצים. איזה אופציה יקרה? אדום או ירוק? אדומה או ירוקה? לא יודעים. אבל אנחנו צריכים לקחת בחשבון את המקרה הגרוע ביותר. המקרה הגרוע ביותר זה מקרה שידרוש מאיתנו מקסימום הטלות. אז יהיה לנו כאן מקסימום בין שתי מקרים. אם ביצה נשברה, אז אנחנו נשארנו עם ביצה אחת ובניין בגובה J או J-1. נגיד J-1.
זה תלוי כבר בחישוב. אז אנחנו נשארנו עם בניין, עם J מינוס 1 קומות, וביצה אחת. נכון? ואם, אפשר לקחת J, תלוי בחשבון אנחנו לוקחים את הקומה או לא. ואם ביצה לא נשברה, אז נשאר לנו בניין בגובה N מינוס J. ושתי ביצים, כי הביצה לא נשברה. ומשתי האופציות האלה אנחנו ניקח מקסימום. כמעט סיימנו, רק צריך כאן קצת לדייק. לא לקחנו בחשבון את ההטלה שעשינו עכשיו. עכשיו עשינו הטלה. אז זה 1 פלוס. אז אנחנו, שוב אני חוזר ומסביר את הנוסחה. אנחנו עושים הטלה מקומת J, אז זה 1, סופרים את ההטלה, ואז צריך לבחור מאיזה קומה לזרוק את הביצה. יש לנו N אופציות, מ-1 עד N. אחרי שאנחנו זורקים את הביצה מקומת J, יכול לקרוא אחת מהשתיים. או שהביצה נשברת, או שהיא לא נשברת. מה יקרה אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו צריכים לקחת מקסימום, כי אנחנו לוקחים בחשבון המקרה הגרוע ביותר. אם ביצה נשברת, אנחנו נשארנו עם בניין בעל J מינוס 1 קומות ועם ביצה אחת, ואם היא לא נשברת, אנחנו נשארנו כאן למעלה עם בניין בגודל N מינוס J קומות עם שתי ביצים. זהו חברים. זאת נוסחת נסיגה. מחשבים אותה בסדר הבא. מחשבים F 2,2, בעזרת F2,2 מחשבים F3,2, ככה ממשיכים, בסוף יש לנו F102, ובתוכו יש תשובה. ואם תעשו את החישוב, תקבלו ש-F102 שווה 14. בעזרת 14 הטלות אפשר לגלות את הקומה שאחד ממנו הביצים מתחילים להישבר. ואם אתם רוצים לראות קוד בפייתון, למשל בפייתון, או בשפה אחרת, בסופו של דבר קוד הוא די פשוט. אנחנו מחשבים F כאן, אתם רואים זה מינימום של מקסימום, ומוסיפים כאן אחת, וכאן יש כל F2'ים, ואתם יכולים לראות F2 האחרון הוא 14. אתם יכולים לשאול אותי איך לדעת אסטרטגיה, את התכסיס, איך להטיל את ה... מאיזה קומות להטיל את הביצים? אז זה לא מסורבל. אם בנוסף לחישוב FN2 אנחנו גם נשמור עבור איזה J קיבלנו מינימום, אם אנחנו נשמור בצד ארגמין ברגע שאנחנו מחשבים FNJ, אנחנו גם נדע מאיזה קומה צריך להטיל ביצים כל פעם. אז אנחנו נדע גם את האסטרטגיה. מה שחשוב בפתרון הזה, חברים, אתם יכולים בקלות להכליל אותו. תחשבו שיש לכם לא שתי ביצים, אלא K. אז השוני היחיד יהיה כאן. כאן K ביצים. כאן יהיה לנו K מינוס 1 ביצים, כי 1 נשברה. וכאן יהיה לנו K ביצים. וזהו. ואז אפשר לפתור את השאלה גם ל-K ביצים. אוקיי. אז תחשבו על השאלה, תחשבו על פתרון, תתכנתו את הפתרון בשפת תכנות שאתם אוהבים, תריצו אותו ותראו איך הוא עובד. ואני יכול להגיד לכם, אפשר לפתור את השאלה גם בצורה אנליטית. אפשר פשוט לרשום נוסחה מתמטית שיגיד לכם איך לזרוק ביצה ומאיזה קומה. אבל אז תצטרכו להשתמש בחזקות עולות. יש כזה מושג של חזקה עולה, שבעצם מה שהוא מסמן זה 100, כפול 101, כפול 102, תח, שיש כאן x גורמים. אז בעזרת חזקות עולות אפשר גם לכמת את הפתרון בצורה מתמטית אנליטית של נוסחה. אבל זה משהו יותר מתקדם, וזה מוציא אותנו מנושא שלנו, מנושא של תכנות דינמי. אז כאן אנחנו נעצור. תודה רבה ולהתראות.